בכל. אני רוצה להתייחס לדבר לא כל כך מפורסם, אולי אתם יודעים, אבל בעולם הוא לא כל כך מפורסם. וכיוון שאני רואה אנשים ש... איך אומרים, לא רוצה להגיד שוגים בזה, כן? אבל לא מפורסם, אז אני רוצה להתייחס לזה. כתוב במדרש, ארבעה דברים העושה אותם דמו בראשו. דמו בראשו זה חלילה יכול למות מזה. היושב בצילו של מת. אם יש מת ואתה יושב בצל שלו ונהנה מן המת, אסור ליהנות מן המת. איזה צל יש למת? הוא שוכב, כאילו, איזה צל? אני יכול לתת דוגמאות, כל דוגמה שאני אתן לא תהיה נעימה. ומכיוון שזה לא הנושא שלי, אז אני לא... אני רוצה להתקדם הלאה. והעומד ערום לפני הנר. והאדמו"ר הזקן מזכיר את זה גם, שלא לתת לילדים ללכת חשופים ליד נרות שבת. ודיברנו על זה אז, כשלמדנו את ההלכות האלה. יש מחלוקת אחרונים, האם נורת חשמל תחשב כנר? אם נגיד שזה ככה, אז בכל המקלחות אסור להתקלח, כי אתה עומד ערום בפני הנר. אנחנו למעשה מקלים בזה. ואם זה בין כשעשינו נורת לעד? כן, למעשה מקלים בזה. והעיקר, שעליו אני רוצה להתייחס... דיס מספר שלוש. והמחבה את הנר בפיו. ומה? והמחבה את הנר בפיו. היה לכם פעם יום הולדת. הביאו לכם עוגה עם נרות דולקים. אני רוצה להגיד לכם שהייתי פעם באיזשהו מקום, והתלמידים קנו עוגה לאחד מהראשי ישיבות, והוא, כדי להיות ג'נטלמן, זה לא היה בארץ, שמו לו את העוגה על השולחן באמצע הסדר, והוא ככה הראה לכולם שיודע לחבות את הנר בפיו. זה לא נכון לעשות. זאת אומרת, לחבות את הנר בפה זה לא נכון. וכתוב על זה דברים מאוד חמורים, שדמו בראשו. הפוסקים דנו, האם זה כזה החלטי? מה יקרה אם יש בן אדם שוגג ולא יודע? אז הם אומרים שבן אדם שוגג ולא יודע, אז שומר קטעים השם, אבל בדברים של סכנה אנחנו לא אומרים שאל תידע אותו, שימשיך לא לדעת ולא יקרה לו כלום, אלא בבקשה לידע אותו, שלהבא לא יעשה את זה. יש מן הפוסקים שכתבו שלצורך מצווה אין בזה איסור. והם נתנו דוגמה שהאישה גומרת להדליק את הנר של שבת, היא יכולה לכבות אותו. כף החיים מביא את זה. אני עדיין לא הצלחתי להבין איפה המצווה בזה. היא כבר הדליקה נרות שבת, איפה המצווה שקיימת בזה. אבל על כל פנים, שומר מצווה לא ידע דבר רע, אם יש עניין לכבות בשביל מצווה, אני הייתי אומר, אם פרצה, אם אתה רואה שכמה נרות ביחד ויש איזו אבוקה שנדלקת ואולי יהיה פה עוד מעט חלילה שריפה, כן? אז אתה יכול לעשות בהחלט פו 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 ולכבות, כי זה בוודאי לצורך מצווה, אתה מונע שיהיה איזושהי סכנה, זה מצווה לשמור מפני הסכנה ולשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז שומר מצווה לא ידע דבר, אבל כשזה לא זה ולא זה, מן הראוי להימנע מנפיחה בפה. יש הסברה, על פי פנימיות ראיתי דבר יפה שכתבו, מה זה נקרא מי שנופח על הנר בפה דמו בראשו, זה קשור גם לימים הללו שצריך להוסיף באהבת חינם, אז ההלכה הזאת יש אותה בהסברה פנימית גם, כן? נר זה נר השם נשמת אדם, זה בן אדם שני, הנופח בפיו, על נר שני, זה הפירוש שמדבר עליו לשון הרע ורכילות ואיך אומרים, שורף אותו בפה, יורד עליו, מבייש אותו. מי שעושה דבר כזה, דמו בראשו, זה צריך מאוד מאוד להיזהר, לא להוריד מוטיבציה של בן אדם אחר. עוד הלכה אחת שקשורה לדינים של סכנה, אני
הרב, איפה זה נמצא, ההלכה הזאת יש עכשיו דוברה? היא לא כתובה בשולחן ערוך, אני אגיד לך איפה היא כתובה, כן. היא כתובה בקולבו בסימן קוף י"ח, בבית המדרש, במדרש מעשה תורה מרבינו הקדוש. ראשית חוכמה מצטט את זה גם כן, הבן איש חי מצטט את זה הלכה למעשה גם כן. כף החיים מביא בשם האריז"ל שזה כתוב. שצריך להיזהר בזה. זאת אומרת, זה לא דבר שכתוב במפורש בשולחן ערוך, אבל הפוסקים מתייחסים לזה כדבר שצריך להיזהר. כן, תראו באמת, אלה שמדליקים חמש נרות לתפילה, אתם תראו שכשהם מכבים, הם לא מכבים בפה. על כל פנים הם צריכים להיזהר או לכבות בפה, לפני שזה לא, זה לא נכון. עכשיו, זה לא רק בנרות האלה, שוב, זה גם בנרות של חולין, זה גם בנרות של עוגה, זה גם בנרות של סתם. אל תחבא אותם בפה. גם להיזהר לו לשים את זה תחת נר שיש לו הרבה חלב לוהט. לא לשים את זה תחת ברז מים, כי אז הוא פתאום ישפריץ לך וגם לא נעים. נקודה נוספת שרציתי להעיר, זה כבר דבר... מה זה מביא? אמרת ארבעה דברים.